יש לכם עכשיו טבלה עם המון המון חוזקות שגיליתם שיש לכם. ועכשיו אתם תתבקשו לעשות סיווג. סיווג שמבחין בין תכונה שהיא נתון לבין תכונה שהיא חוזקה. מה זה אומר? כל התכונות האלה שגיליתם קיימות בכם, אבל בחלק מהמקרים הן עובדות מעצמן, כאילו יש משהו בסיטואציה, במציאות, שמחלץ את זה ממכם. ויש תכונות שיש לכם ממש את היכולת לשלוט ולהחליט מתי אתם מפעילים ומתי לא. כשהתכונה, כשהחוזקה היא במוד של נתון, זה אומר שאנחנו עדיין במוד ריאקטיבי. יש משהו בחוץ שמחלץ ממני איזה משאב טבעי שקיים בי. נגיד יש אנשים שהם נורא מצחיקים, אבל הם מצחיקים רק כשהם עם החבר'ה. כשהם בעבודה, כשהם בבית, פתאום ההומור שלהם נעלם, זה לא שם. יש אנשים שהם מקשיבים מעולים, אבל זה קורה רק כשהם בעבודה. כשהם מגיעים הביתה, הם לא מקשיבים לאף אחד, לא מסוגלים לשמוע ולהקשיב בכלל. אלה דוגמאות לדברים, לתכונות שהם נתונים. זה משהו שנתון בנו, אבל אין לנו את הבחירה מתי להפעיל ומתי לא. השאיפה שלנו תהיה להפוך את כל אחד מהמשאבים הטבעיים האלה שיש בנו לחוזקות, כלומר למוד פרואקטיבי, שבו אני יכולה לבחור מתי להפעיל ומתי לא. ואם בא לי להיות מצחיקה גם בבית, ויש לי את זה, אני יכולה להיות מצחיקה גם בבית. אז אתם הולכים לסווג כל אחת מהתכונות שגיליתם, כל אחד מהכוחות האלה שנחשפו בכם, האם הוא נתון או חוזקה. ובשלב הבא נלמד איך הופכים נתון לחוזקה. Thank you.